צרפתי מעביר עכשיו לצד שני, מגיע דנקוביץ', עושה את הסיבוב טוב, ברגל שמאל הוא בועט לשער, והכדור בפנים! בוא נראה את זה. קודם כל המהלך של דנקוביץ' היה מעניין, אבל הוא דווקא הלך לרגל הפחות טובה שלו, כדור שצ'נמו חייב לקלוט. דנקוביץ' מול מרקוביץ', דנקוביץ', דרוצ'לביץ'! אוי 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 אוי, איזה החמצה! שולח עכשיו מצוין את דנקוביץ' שעולה למעלה. דנקוביץ' עושה הקשית מעל השוער! או, זה היה קרוב! דנקוביץ' בפעולה חכמה מ-40 מטר. תודה נטע, אנחנו עם דנקוביץ' מול דוד זאדה. דנקוביץ' משתחרר, דנקוביץ' לכדור הרוחב, ודרוצ'לביץ' לא מגיע אל הכדור. וואי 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 וואי, מה זה? מה זה? זאת הייתה ההזדמנות הגדולה ביותר של הפועל חיפה. הנה עכשיו דנקוביץ' מנסה בעצמו! איזה גול של דנקוביץ'! 1-0 הפועל חיפה! דקה 39! אני מבין כדורגל, מה אתה אומר? כמה פעיל היה סטפן דנקוביץ' לימין! ניסה להזין את החברים שלו, ועכשיו לקח את האחריות בעצמו! איזה גול! איזה שער נדיר! איזה גול! איזה ביתה! דנקוביץ', יש לו שליטה מצוינת בכדור. דנקוביץ' הולך על ביתה! איזו הצלה של רועי לייבוביץ'. ההצטרפות עכשיו של דנקוביץ' עם ההגבהה. הנגיחה של אבו קראט וההצלה של אדל. מוצא את דנקוביץ' עכשיו. דנקוביץ' מול עודד אל קיים, ינסה לעבור אותו, מצליח לחדור לרחבה, יכול לבעוט! איזה שער! איזה שער של דנקוביץ' בדקה 78! לקח כדור, הצליח לעבור את עודד אל קיים, ביתה לפינה הנגדית הרחוקה, שער יפהפה. עכשיו דנקוביץ' עוקף את עותמן למרכז, אביטו! 1-0 הפועל! המחליף שמשאיר את עותמן מאחור, מכניס את הכדור לתוך הרחבה, ואביטו פוגע ושם את זה בתוך הרשת של דוידוביץ'. כן, מהלך גדול של דנקוביץ'. אריאל לדנקוביץ'. עדיין דנקוביץ', חזק ברגל שמאל! זה היה קרוב. מקפיץ לעצמו פעם אחת, סטפן דנקוביץ', ופועט ברגל שמאל, טוב מאוד. הכדור הזה לאבידור, אין כאן נבדל, באמצע דנקוביץ', וזה גמור, וזה חתום, והפועל חיפה מנצחת את הפועל תל אביב.